קופיקו, אתה בטוח? זה מה שהוא אמר. הוא גם נראה כמו קוף. מה קופיקו עושה בבנק? פטרוזיליה הזה, ידעתי, ידעתי. מעניין, מעניין מה הוא זומם עכשיו. הוא זכר שם איזה כספת, והכניס לשם איזה משהו, כנראה מאוד מאוד יקר. מין קופסה מוזרה כזאת. עם ציורים של פרחים כחולים קטנים? כן, בתוך פרחים ורודים גדולים. לא הקוף. הפרח הלאומי של חונטוזה. בתוך קופסה כזאת יכול להיות רק דבר אחד. המפה. לא, המפה. אני רוצה את המפה הזאת. יש לך את המפתחות של כל הכספות? ברור, אני הוא קצין הביטחון, לא? אז המבצע יוצא לדרך הלילה בחצות, ואתה תחכה לי בתוך הבנק.